טלסיה היא נחמדה והיקה כפה. ועכשיו תראו אותי. והיום אנחנו הולכים לפתוח מתנות. כמו שאתם רואים, כן, רגע. זה נמצא כאן. בואו נפתח. זה מקניון הנגב. אורבניקה. כן, אורבניקה. איך את יודעת שזה אורבניקה? כי כתוב אורבניקה. טוב, נו. טוב, בואו נפתח. קודם כל, יש כאן חולצה, תעשי תחזיקי עם שני ידיים. אני מחזיקה. בואו, כמו שאתם רואים, זו חולצה ממש יפה של בוב בל דל לא יודעת מה. כמו שאתם רואים כאן, יש כאן כובע. אוקיי, תצלמי אותי. לא, תעשי ככה. ממש נוח. ממליצה. אוקיי. אתם רואים כאן. לא, תעשי, את עושה? אני עושה. אוקיי. כמו שאתם רואים כאן, יש כאן מכנס מאוד יפה. גם אחד כזה בצבע אדום, הוא מאוד טרנדי, אבל אמא אמרה לי לקנות את זה, אז פשוט קניתי את זה. גם הצבע הזה נראה לי מאוד יפה. אוקיי, תעשי יצירה. עשיתי פליי. כמו שאתם רואים כאן, יש כאן חולצה של דובי. דובי! ניו יורק סיטי. יש כאן דובי חמודי. זה מאוד נעים. דובי, תעשיתי את היד. אוקיי. הנה, אתם רואים? אוקיי, סטופ. הדבר האחרון החביב, חולצה של כדורסל, לא יודעת מה. לוס אנגלז, לא יודעת מה זה אומר. אבל מאוד יפה, אהבתי, וגם זה מתאים עם המכנס. אפשר לשים את זה אולי לפיג'מה, לא יודעת מה. אז ביי ביי. עכשיו תראו אותי אומר די. ני.